זה סיפור על הסבתא שלי והמשפחה שלה כשהם ברחו מגרמניה לארצות הברית. הסבתא שלי נולדה בגרמניה ב-1935. ההורים שלה גם נולדו בגרמניה והם גרו בה כל החיים שלהם. הסבא רבא וסבתא רבא שלי התחתנו ב-1934 ואחרי שנה הסבתא שלי נולדה. עזבנו מגרמניה ב-1938 וכל החוקים שהיטלר עשה כבר היו בתוקף. בזמן הזה אדולף היטלר היה הקנצלר של גרמניה. ההורים של הסבתא שלי ידעו שהיטלר לא אהב יהודים, אז הם החליטו לברוח מגרמניה למדינה חופשית, לארצות הברית. ב-1938, שהסבתא שלי הייתה בת 2, המשפחה שלה ברחה מגרמניה. אחרי כמה זמן קשה על האונייה, הם הגיעו לניו יורק. הם לא הלכו לאליס איילנד כי היה להם אישור מיוחד. לא היינו צריכים לבוא לאליס איילנד כי היו לנו ניירות של הגירה ומישהו בארצות הברית שנתן חסות לנו. מהר הם נסעו מניו יורק לדטרויט מכיוון שהיו להם משפחה בו. זה היה חשוב מאוד לדעת אנגלית למצוא עבודה טובה, כי היה צריך לדבר עם אנשים. בגלל זה, ההורים של הסבתא שלי היו צריכים לעבוד בעבודה שלא היה צריך לדבר. האבא שלי היה שוטף כלים במסעדה, והאימא שלי עבדה בבית חרושת של נקניקים. ההורים של הסבתא שלי לא ידעו אנגלית, לכן הם לא יכלו להשיג עבודה טובה. הסבא רבא שלי עבד במסעדה והסבתא רבא שלי עבדה בבית חרושת של נקניקים. לבסוף, המשפחה של הסבתא שלי קיבלה תעודות אזרחות. וזה הסיפור של ההגירה של הסבתא שלי.